להאזין לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת. טל, ערב טוב. ערב טוב. מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אז אתה יודע, מקודם דיברנו ואמרת לי שהשגרת אימונים לא קלה ביום יום. אתה יכול לספר לנו ולמאזינים במה זה מתבטא? איך אתה מתחיל את היום? מה אתה עובר? אז ככה, אני מתחיל את היום בתשע, אני מתחיל את האימון טניס הראשון שלי. זה אומר שאני מתחיל את החימום בשמונה וחצי, ואז אני עושה את האימון משהו כמו שעה וחצי, שעתיים, ואז יש אחריו שחרור, אז יוצא שאני מסיים ב-11:30 את האימון הראשון, ואחר כך יש מנוחה קצרה עד 2, וב-2 אני עולה עוד פעם לאימון נוסף עד 4, ואחריו יש לי אימון כושר עד 5:15, ואחרי זה אני מסיים את היום עם עוד שעה של יוגה. כל הכבוד, אין פה חדר כושר. וואו, מעייף. אז קיבלת מלגה מלאה לקולג'ים בארצות הברית. למה הבחירה דווקא להישאר פה, בארץ? נכון, קיבלתי הרבה הצעות מקולג'ים בארצות הברית, אבל יש את הצבא. יש את הצבא. מבחינתי חייבים, הייתי חייב לשרת. אתה מרגיש שאתה באמת מתקדם, שיש לך הרי שני מאמנים, ואתה מתאמן כל יום, אתה יודע, בחישוב זריז, יותר מ-12 שעות. אתה משתפר, אתה באמת מצליח לקדם את עצמך, או שאתה מרגיש שאתה צועד במקום בתקופה הזו בצבא? השנה האחרונה הייתה לי מאוד קשה, באמת. היה לי תקופה לא קלה גם עם פציעות, וגם עם הגיוס נפלתי על מפקדים שהם קצת פחות... קצת פחות מתחשבים, אבל עברתי יחידה ועכשיו אני נמצא במקום מצוין. אז מקודם הזכרנו את האיגוד, אז בוא באמת נפתח את זה. כמה האיגוד עוזר? יש תמיכה? אתה מרגיש שמגבים אותך? תומכים בך? האיגוד מאוד עוזר. מבחינה כלכלית הוא מאוד עוזר. הוא תומך. יש דברים שקצת קשה לו, אבל... בשביל זה חשוב שגם יש את ההורים שהם עוזרים מבחינה כלכלית. כי אתה יודע, אני ניסיתי להשיג את התגובה של איגוד הטניס במהלך רוב היום, ולא הצלחתי להשיג תשובה במענה, לפחות הטלפוני של אף אחד מהגורמים שם. שאתה פעם היית צריך לפנות לאיגוד, הם ענו לך, הם עזרו לך, קיבלת תשובה הולמת? בטח. ברוב הפעמים הם עוזרים. יש פעמים שקשה להם לתת מענה. אבל בעיקרון חשוב להם... לתמוך ולעזור. הבנתי. בגיל 18 הגעת לשיא שלך והיית מדורג שלישי בארץ, וגם השיא שלך היה 590 בעולם. מה המטרה? נכון. לאן רוצים להגיע בסוף? בסוף המטרה היא להיות בטופ 100. יש... דרך שהיא יש איזשהו נורא זמן קשה. ששמתם את זה כפרק? אמרת, אני תוך 3 שנים מגיע לטופ 100? כן, זאת תוך 3 שנים. אתה יודע, אתה גם בסופו של דבר מאוד צעיר, כאילו, כל החיים עוד לפניך. זה לא קצת נראה לך מהיר מדי? אני חושב שבספורט מי שלא שואף רחוק לא יכול להגיע למקומות שרוצה להגיע. יפה. אוקיי. בואו נדבר קצת על המגרשים בארץ. אין מגרשי חמר בארץ. ובאמת ניסינו להשיג תגובה מהאיגוד ולא הצלחנו. לא יגיע הזמן שמישהו ירים את הכפפה ויקים מגרשי חמר בישראל? זה נכון, יש מעט מגרשי חמר בארץ, אין הרבה. שוב, זה עניין כלכלי שאני לא יודע מה... אני בטח לא אחראי על הדברים האלה, ולי אין כסף להוציא ולגרום לכך שיהיה מגרשי טניס, אז אני לא הכתובת במקרה הזה. אבל אם יהיה מגרש חמר, אתה תתאמן עליו בסופו של דבר? זה נראה לך יותר פרקטי מה שיתאמן על המגרשים שיש היום? המגרשים בארץ הם מצוינים. אני חושב שמגרשי חמר, אם היו יותר מגרשי חמר, אין לי ספק שזה היה מקדם את כל השחקנים בארץ ונותן איזה פיצת מדרגה עוד איזה פוש לכל השחקנים. אז המגרשים טובים, התשתיות טובות, ולמה אנחנו עדיין מפסידים? למה אנחנו עדיין מפסידים? זאת שאלה טובה. אני חושב שאנחנו מדינה קטנה. אני חושב שביחס לענפי ספורט אחרים, עם כדור,
או קבוצתיים בכלל, אנחנו נמצאים במקום טוב מבחינת הטניס. אבל אין לי תשובה מספיק טובה. פשוט אנחנו צריכים לשפר את התוצאות שלנו. שאלה אחרונה, המאמן שלך, יואב שר, גם אימן את דודי סלע. עד כמה האימונים נכון. שונים ביניכם? כמה האימונים שונים? כן. כי בסוף דודי, שהוא אימן אותו, היה קצת יותר מבוגר ממה שאתה היום. אני חושב שאנחנו בשלב שאנחנו מתאמנים פחות או יותר אותו דבר. אני חושב שדודי נמצא במקום שהטניס שלו פחות או יותר כבר מלא. אז הוא רק צריך לעשות כמה דברים קטנים. אצלי עובדים פה ושם על שנים קצת יותר גדולים לנסות לשפר את הדברים. אוקיי. מה השאיפה בסוף? לאן אתה רוצה להגיע? מה מבחינתך יהיה C? שוב, המטרה שלי זה להגיע לטופ 100 ולהיות שם, כמו מה שדודי עושה, שהוא עושה דברים נעולים. הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. טל, תודה רבה שדיברת איתנו. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה. לראיונות נוספים, חפשו אותנו גם בפייסבוק. רדיו קול אחר, 106 אריאל.